שבת בבוקר, יום יפה. בלעץ, נשפח לי הקפה. טוב, אז בינתיים אנחנו כבר הולכים לפגוש את המולדת שלי, מי שלא יודע, יש לי מולדת, הנה זה ניקולס, ניקולס. קיצור, ניקולס הולך להיות איתנו היום, ועוד כמה ילדים, אנחנו הולכים לפגוש את המולדת, ויאללה ביי, ביי ביי. טוב, קיצר, אז אנחנו כבר במולדת, אכלנו כבר את הפיצה, לא כזה מעניין לראות אותנו אוכלים פיצה, סתם לגרות אתכם. הנה אדם, הוא אמר שרץ אחרי אני מחבל. טוב, הנה שי. והנה עוד כמה, זה חובנסקי, ויקה, ניקולס ואביאל. אז בינתיים אנחנו מתקדמים לגדול, עשינו את השטויות. ויאללה. בינתיים נלך, אם יהיה דברים מעניינים אני אצלם. אני אשים כמה קצת קטעים מהאינסטגרם שצילמתי הרגע. ו... יאללה ביי! לבינתיים. אוקיי, בן זונה. תעשה לי מנגע עכשיו. בוא נסיבת טבע דרושה. אוי, נייס. אנשים, היום אמורים להיות מלא אנשים. הרבה גם כלבים, שבע לנבורגיני. אנחנו בינתיים שבע אנשים, טחנו פיצות ברמות. ולמבורגיני המסלול מזה? נכון, שמו בפיצות חברים אסורים. נודה לחברים. Back.
בדרך למבוזה, הנה אלירן הזה שפרסם לי את האינסטגרם ועדיאל מאחור. אני אמרתי לך עוד פעם את האינסטגרם? שנופל עוד רגע. טוב, קיצר. אז נתראה את המבוזה אחרי איזה שתי דקות שעה. טוב, קיצר, אני בהצלחה לדברים אותי. חושב רואה איזה גבר. I'm a goat. Insomnia keeps me up at night. I sleep on the wrong side. From what I've seen, you're quite the wandering kind. How long have you known? I've had my eyes on you, seen you in this house, darling. אנחנו הולכים עכשיו עם הבוזה. היא לא תמיד שורדים את לשם. אימא לא, הוא בא, הוא בא. לא. קיצר, אני חוזר עכשיו עם אלירן עוד פעם מימדיה. גל לשם ואילה מאחורה. קיצר, אז עכשיו אני חוזר הביתה, ואז נראה מה נעשה. קיצר, בינתיים, זה ביד. יאללה, ביד.